שפרבר הוא פרופסור לתלמוד בדימוס, לדעתי, נכון? כבר בדימוס, והוא מומחה לקשר בין יהדות והינדואיזם. בעבר ערכנו אותו אצלי בסטודיו, והוא סיפר לנו על כל הסיפור המהמם שלו, מהטרמפים שהוא נסע בתור בחור צעיר מטורקיה להודו, ואיך הוא חי עם ההומלסים בוורנסי, לא בתנאים שלנו, ואחר כך כל ההתפתחות עד לספר שהוא כתב, שבו הוא הוכיח מבחינה הלכתית שההינדואיזם ברובו הוא לא עבודת אלילים. הידע שלו מאוד עמוק בהינדואיזם, ביוגה, בסנסקריט, ויש לנו המון המון מה ללמוד ממנו. אז שיהיה בהצלחה, ואני בטוח. מה אתה רוצה? אני אפתח אחר כך, מי שירצה ישאל. הרב יתחיל, ואחר כך אתם תשאלו. תהיו בשקט כדי שנשמע. תשקיטו גם את הילדים הפעם. אז אני מבין שנפגשנו כבר בעבר כמה פעמים, ודיברתי אז, ואין לי מושג מה שאמרתי, כי אני לא זוכר. יכול להיות שאני אחזור על דברים שכבר שמעתם. אבל קודם כל אני רוצה להביע הערכה עצומה לסוואמי שיוושנקאר, אשתו, והודי, שאין לתאר את הערכה והכבוד והאהבה שיש לי כלפיהם. I said that I want to express not only my deep thanks to you, but my deep affection to you for all that you have done. For all these people, do you believe we have made it. That goes to everyone. And I have got to tell you that 5 years before, this handsome person came to visit us in the cave. I was watching him walk the way he fought. And when I came to drop in the main room, he didn't allow me. He walked by himself. So me and my wife were watching. And I will say something absurd. You have to forgive me. You forgive me first, then I take that man of honor and the dignity which was there in altogether in our meeting. For everybody felt very dignity. This time might be a little more number. That's nothing. And I am honored that I know. We're all honored that we know what you've done. Let's put it that way. Listen, that had the... אני אחזור על דברים שאולי שמעתם לפני שנים רבות, אבל אני אחזור על זה עליהם מסיבה מסוימת. אני אולי סיפרתי לכם שלמדתי בישיבה והייתי מתמיד בישיבה, והייתי ישן רק 4-5 שעות כל יומיים, מלבד שבתות שראשי הישיבה חייבו אותנו. ככה ציוו עליי. ראשי הישיבה ציוו אותנו לישון וקיבו את כל האורות. ועשיתי את זה במשך 9 חודשים דרך כלל, ואז נשברתי. הייתי צריך לברוח. מכיוון שכמעט ולא היה לי כסף, לא יכולתי לנסוע לאירופה, אלא מזרחה, כי מזרח זה זול.
וסיפרתי לכם אולי שהפעם הראשונה שיצאתי מעיר גדולה בטורקיה, זה היה בהתחלת הדרך מזרחה, ברגע שנכנסתי לשדות ולהרים, וכבר לא ראיתי בית של עיר מאחוריי, אז ברגע הראשונה אני פחדתי. ולראשונה הרגשתי שאני לבד. לבד בארץ נוצרייה, בארץ שאני לא מכיר, בארץ שלא ידעתי אותה שעה את השפה, ואחר כך למדתי את השפה קצת. והייתה זו, זה היה רגע מקונן, הפחד הזה, אבל הפחד הזה חלף מהר מאוד. ופתאום הרגשתי איזה חופש שקשה לתאר אותו. כי התנתקתי מן העיר, מן האנשים, וידעתי שאני יכול ללכת בכל דרך שאני רוצה. הרי הלכתי ברגל, נסעתי בצרפים. הוא מדבר על נפש. מה הוא מדבר? על עצמו. הרגשה זו באיזה כיוון שאתה רוצה, מצד אחד הוא נפלא, ומצד שני הוא מסוכן. הוא מפחיד. אתה יכול לאבד את המצפן. וידעתי בליבי שאני הולך בכיוון מסוים, מזרחה. עוד הוא היה המטרה. הייתה המטרה באותה תקופה. ויכול להיות שהדרך היא לא ישרה אף פעם. יש בה עיקולים. לאן שלוקחים אותך. אבל יש כיוון מסוים. ואף על פי שלפעמים אתה סוטה מן הדרך הישרה, לכאורה והקצרה ביותר, בכל זאת אתה יודע שאתה הולך בכיוון הנכון. וככה זה בחיים שלנו. שיש לנו כיוון, יש לנו מצפן, יש לנו מטרה, לא שהמטרה נשארת תמיד סטטית, היא משתנית כל הזמן. אבל יש לך כיוון למטרה הזאת. וככל שאתה מתקדם, אתה לומד יותר, אתה מבין יותר, יש לך עוד איזה רובד של הבנה, אתה משתנה. אתה נשאר אותו בן אדם, אבל לא בן אדם, לא אותו בן אדם. אתם יודעים ויודעות שאנו כמה ימים לפני חג השבועות. בין פסח ושבועות יש 49 ימים. ספירת העומר. אנו סופרים מהיום יום ראשון לעומר, שני לעומר, שבוע וכך וכך ימים לעומר. אנו מתחרבים. בעולם הקבלה, כל יום יש לו מעלה שונה. לא שאני מבין בדברים האלה,
יש מידת החסד, יש מידות אחרות, ויש צירופים שונים, אבל המשמעות של הספירה הזאת היא שכל יום אתה מתעלה במעלה מסוימת של קדושה. עד שאתה מגיע לזמן של מתן תורה, לזמן של התגלות של השכינה, לזמן של קבלת עול מלכות שמיים, אי אפשר לעשות את המעבר הזה מעבדות לחירות ולקבלת עול מלכות שמיים בבת אחת. יש מסלולים שצריך לעבור אותם. יש כל מיני עיכובים בדרך. לפעמים צריך לעבור הרים וגבעות ובקעים ולעבור נהרות ויערות, כפי שעשיתי בדרך מטורקיה עד להודו. אז ככה זה במיקרוקוסם של ספירת העומר, אתה צריך לעבור תחנות, כאשר כל תחנה היא קצת יותר גבוהה, כאילו אתה עולה על איזה סולם של ערכים, או של קדושה, או של הבנה. אני לא יודע, כל אחד יבין את זה בצורה אחרת, לפי מה שהוא, או לפי מה שהיא. אבל החיים שלנו הם לא סטטיים. הם כל הזמן בתנועה רוחנית. היא משתנה. החיים משתנים. וגם הערכים משתנים, וההבנה משתנית. יש מטרה שבעצם אי אפשר להגיע אליה. הנירוונה הזאת היא כמעט בלתי אפשרי להגיע אליה. יש סיפור של הסופר ג'וזף קונרד, היה פולני, הוא כתב, better to journey and hope than to arrive. אנו לא מגיעים לאיזה מקום סופי בחיים שלנו. אנו לא הולכים לשבת ולהגיד, כן, זהו, הגענו לזה. יש תמיד משהו נוסף. אף פעם לא מגיעים לתחנה הסופית. כשאתה הולך, אז יש לך אופק. אז האופק הוא סוף הראייה שלך לאותו רגע. אם אתה עולה על הר, אז האופק מתרחב הוא יותר רחוק. כשאתה הולך הלאה, אז האופק משתנה. כל הזמן יש לך מרחק מן האופק שהיא כביכול המטרה. המטרה משתנית כשאנו משתנים, אבל המטרה היא שלנו לעלות בדרגות מסוימות נפשיות של הבנה. מה זה הבנה? לפעמים הבנה זה להבין שאנו לא מבינים, שזה מעבר ליכולת שלנו להבין. ויש בזה גם סיפוק נפשי עצום, כאשר אתה מגלה שאין סוף לטיפוס הזה שאתה מטפס על ההר, להר הזה אין סוף.
אתה מגיע לשמיים? אתה לא מגיע לשמיים. אולי משה רבנו הגיע לשמיים. אבל מעבר לגובה של ההר, יש הרים אחרות. יש הרים אחרים, או יש עולמות אחרים, או יש ספירות אחרות. בעולם הקבלה יש כמה וכמה ספירות, ויש שם ציורים שאתה עונה, וכל פעם יש איזה מלאך שעומד שם בשער, והוא חוקם אותך, והוא בודק אותך, אם אתה באמת ראוי להיכנס לחדר הבא. זה לא חדר, זה ספירה, זה ארמון, ואז הוא נותן לך להיכנס אולי, אם אתה ראוי לכך, ואתה צריך לעבוד כדי להיות ראוי לכך. ואז אתה מבין שיש לך עוד כמה ארמונות כאלו, או היכלות כאלו. אין סוף להיכלות. בספרות ההיכלות יש מספר מסוים, אבל האמת היא שאין סוף להיכלות. אתה לא יכול אף פעם להגיע להיכל הסופי, כי אין היכל סופי. ההבנה הזאת שאין היכל סופי, זה בעצם המטרה העיקרית. זאת היא ההבנה העמוקה ביותר. שתמיד יהיה פער בין כל מה שאנו מצליחים לעשות לבין משהו שעוד קיים איפה שהוא, ואני לא מבין איפה, לא יודע איפה. איפה שהוא. וככה זה גם בשירת העומר, אלא באופן מוקטן. אז זה רק 50 יום. אבל בגדול זה 50 שנה בחיים שלנו, או 100 שנה במי שמצליח. שמיטה, יובל, 2 יובלות, ויש גם דורות. אלו דברים שהבנתי ברגע קצת הבנתי, לא בכל העומק. ברגע שמצאתי את עצמי מנותק מאותו עיר, איסטנבול באותו מקרה, והיה כל העולם לפניי. עם השמחה או השחרור והחופש מלווה בפחד מסוים. אבל פחד חיובי. לא פחד שעוצר אותך. לא פחד כזה שמחייב אותך או מכריח אותך ללכת אחורנית בתוך העיר. בהפך. האתגר הוא להמשיך. האתגר הוא שההרגשה הזאת של החופש, של להתגבר על ההרגשה של הפחד. וכל אחד בחיים הפרטיים שלו, מה שהוא עושה, מה שהוא מנסה לעשות באופן הנפש שלו, הכוח שלו. אז הוא עושה איזה מסע נפשי. מסע מוחי ונפשי. והמסע הזה, יכול להיות שבהתחלה זה מפחיד. יכול להיות שבהתחלה צריך איכשהו להתנתק מן החברה, במידה מסוימת, כדי להתקדם,
ואחר כך, בשלב מסוים, מבינים מה זה העושר העצום שישנו החופש הזה. הוא לא חופש אמיתי. כל עוד שאתה יודע שיש לך כיוון מסוים, אז אתה בכל זאת מוגבל על ידי הכיוון. אבל התנתקת מכל מיני דברים שמעכבים את המסע. החופש הוא חופש שמלווה בכיוון. כשמגיעים לזה, יש התעלות הנפש. יש איזו הרגשה שקשה מאוד לתאר אותו, רק לחוות אותו. וכל מי שהלך במסע הזה, אפילו במקצתו, יודע שוודאי עבר שלבים מסוימים של התגלות פנימית. שיש פה בכדי לשנות את ראייתו של אדם בכלל. אתה רואה דברים אחרת. העולם נעשה שונה. אתה לא רואה דברים מסוימים. מונע את עצמך לראות דברים מסוימים. פתאום אתה רואה דברים יפים. אנשים יפים. התנהגות מיוחדת. יש נוף חדש שמקיף אותך. ואפילו אותם הדברים ואותו נוף שהיית בו לפני כן הוא שונה. הוא נוף חדש. ואתה שינית את הנוף. אתה בנית לך מסגרת חיים חדשה. קשה להביע את הדברים הללו במילים. אני מקווה שאתם מבינים איכשהו מה שאני מנסה להביע. שאתם כל אחד בדרך שלו, בדרך שלה, עברתם בדרך ספרות והיכלות נפשיות שונות, ששינו את אופי חייכם, שנתנו לכם סיפוק אחר, הבנה אחרת. אולי שבמידה מסוימת שהנפש והרוח מתגבר על הגוף. ידוע שיש יוגים שיודעים לעלות פיזית, להיות תלויים באוויר. יכול להיות שראיתם דברים כאלו בהודו. אני זוכר הדבר ההפוך, יוגים שהיו הפוכים, החלק התחתון שלהם היו קבועים בארץ, תוך האדמה, ורק הרגליים היה בחוץ, וכסו להם לחודשים, ואפילו יותר. זאת אומרת, יש לפעמים
כאילו הגוף מתבטל לעומת הנפש. נפש, הנשמה, אני לא יודע איזה מילה צריך להשתמש בה. הרוח. יש שחושבים שחשבו שבעצם כל העולם הפיזי היא לא קיימת, היא רק דמיון. יש פילוסופים שאמרו את זה, ומיסטיקאים שאמרו את הדברים הללו. אני חושב שהפריזו על המיטה, אבל מה שהם הרגישו בחוויה שהנפש, הנשמה, הרוח שלהם התגברה על הגוף. כאילו הנשמה היא פורחת כאן, והגוף שם נמצא למטה. ואז, כפי שאמרתי, ראינו אנשים כאלו, סרדוס, שבאמת התלו את גופם וחיו חיי רוח. אני זוכר אחד שהיה חצי חפום וטמון בארץ וכל כך הרבה זמן שצמחו כל מיני צמחים סביבו והקיפו אותו. וזכורני גם דווקא בעיר קלקטה, שם חייתי והייתי רב בקלקטה במשך שנה אחת. אני זוכר שליד התחנה הרכבת הגדולה, האורה, או רחוק בגשר האורה, שישב אחד עם סיט על פניו, ושהיו שופכים על זה מים, וראו שאין בועות, זאת אומרת שהוא לא נשם. ראיתי אותו בבוקר כשהלכתי וראיתי אותו בערב, עוד ישב שם. זאת אומרת, הגוף היה מבוטל אצלו. ולעומת זה אני זוכר, הרי ההימלאיה, קצת באזור סיקים, שראיתי פעם בהרים בגובה של אולי, לא יודע, 12,000 רגל, שעוד אפשר לנשום קלות. באזור שהוא היה עטוף בשלג וקרח. אתה מכיר את זה שהמים שזורמים מתוך מין מחילות של הקרח. וראיתי אחד שיושב שם, זה כמעט בלי בגדים, התקרבתי אליו, הוא לא זז. והרגשתי חום שיוצא ממנו. He exuded heat. משה רבינו היה על הר סיני 40 יום, 3 פעמים. לחם לא אכל, ומים לא שתה. מה, הוא רגע יוקי? לא. יש יכולת לבן אדם להתגבר על
החולשות של הגוף, על המגבלות של הגוף. אני חושב שאתם, כולכם שלומדים, שלמדתם, שעוסקים בעניינים אלו של יוגה, אתם מבינים מה זה לנסות להפעיל את הרוח ולהמעיט את חשיבותו של הגוף. יש תרגילים שונים שמביאים לכך. התרגילים הם הדרכים, השבילים, הם לא המטרה. אתה צריך לעבוד, לעמוד, ללמוד בדרכים שונות, לפי שיטות שונות, כי ישנם שיטות הרבה, כדי להגיע למטרה שהיא פחות או יותר אחידה בין כל השיטות השונות. בהדרכתו של שימושי, אנו גם ניסינו ליצור דרך לאותה מטרה סופית שהיא תהיה על טהרת הקודש. יוגה יהודי. שרון. מה? לא. מה? כן, וכל אחד כמובן צריך לחפש את הדרך שלו, כי אין שני אנשים שווים, ואין שני מורים שווים, וכל אחד צריך למצוא את הגורו שלו. אתם מצאתם והתברכתם, לא תמיד זה כל כך קל. אני לפני כ-20 שנה נשלחתי מטעם משרד החוץ של משרד הדתות להודו באיזה מפגש בין דתי. והמפגש הזה היה בדלי, והיה בין יהדות להינדואיזם. ואז היו איזה 50 סוואמים, אקשריה, כל מיני סוגים, כל אחד עם הקהילה שלו, קהילה פירושו 10 מיליון, כאלה. ומי שעמד כיושב ראש של הקבוצה הזאת, היה אחד בשם סוואמי דיאננדה סרסוותי, שלצערנו הרב נפטר לפני 200 או משהו כזה. איש מופלא, שאגב, האנגלית שלו הייתה נפלאה. ובהתחלה, כשהגעתי לשם והתבקשתי לדבר בשם הרבנות ומשרד החוץ, אמרתי שקשה לי מאוד, כי לכאורה יש לכם סלים בכל מקום, אתם סומכים להם, משתחווים להם, זה דבר שהוא בשיא האיסור לנו ליהודים, לעבודה זרה. ואז הוא הסביר לי שאני לא מבין שום דבר.
אנו לא סוגדים להם. אנו משתמשים בהם כצינור שדרכו אפשר להגיע מידה כלשהי ליחיד המיוחד בורא ומקיים העולם. אני מבטא את הדברים הללו כמובן בלשון יהודית. הוא הסביר את זה בלשונו הוא. אבל התוכן הוא אותו תוכן, המשמעות היא אותה משמעות. הוא אמר לי, אתה צריך ללמוד. אתה צריך לשבת אצלי כמה ימים, ואני אסביר לך. וככה הייתי כמה פעמים, ישבתי ברגליו של אותו איש מופלא. ושמעתי, לא אמרתי כלום, רק שמעתי. והדבר המופלא היה שכיהודי דתי שומר מצוות, הוא מנסה לשמור מצוות על כל פנים, לא היה לי שום מחיצה, שום חציצה ביני לבינו. הוא דיבר בלשונו באנגלית כמובן, ואני באנגלית. הוא דיבר כסוואמי, הינדו, ואני כיהודי דתי, הוא מהודו ואני מארץ ישראל, ולא היה שום מחיצה. וכשעניתי לו בלשוני הוא הבין אותי, ואני הבנתי אותו, אני חושב. על כל פנים ככה אני חושב. זאת הייתה התגלות מיוחדת. אני אומר את זה כתמיד אפיסודה מעניינת, כי כשהייתי רב בהודו ובקלקטה, אולי סיפרתי לכם, הייתי בביתו של יהודי שהיה ראש הקהילה, פרופ, שהיה בן אדם עשיר, היה לו עסק גדול, ובביתו, גרתי בביתו, והיו לו שני טבחים, טבח אחד הינדו וטבח אחד מוסלם. אחד היה שמו סונה, סונה היה הינדו, ובאבג'י היה המוסלמית. היו שני מטבחים, מטבח אחד צמחוני, ומטבח אחד של ההינדו, ומטבח אחד של המוסלם, בשר. אני כצמחוני רק אכלתי אצל ההינדו. שני המטבחים הללו היו נפרדים לחלוטין. באותו זמן לא חשבתי על זה. חשבתי שאני אוכל אצל ההינדו העובד עבודה זרה, ולא אוכל אצל המוסלם שהוא מאמין באל אחד. כך לא הבנתי. הייתי צריך ללמוד מפי מורים שאין הדבר כן. לפעמים אני חושב בליבי שאני אישית, נפשית, קרוב יותר להינדואיזם מאשר לנצרות. נצרות היא אצלי יותר קרובה לעבודה זרה מאשר ההינדואיזם. הטריפאטי היא בכל זאת אמונה אנו
בדרך כלל אומרים בהן אחד, אבל אני זוכר שדייננדה אמר לי, we don't speak of one God. We speak only of the God. One God isn't limiting. There is no limit. There's only the God. גם כן, זה לוקח זמן עד שאתה מבין לעומק מה האמרה לכאורה השטנית הזאת. יש בזה המון עומק, אתה צריך להבין פירושו לחוות אותו. אני הרגשתי בבית הכי טוב, מלבד ארץ ישראל, קודם. הייתי בהרבה ארצות מוסלמיות, ארצות נוצריות. מבחינה נפשית, המקום שהרגשתי הכי טוב היה מאוד. ואני הייתי רק לפני 3 שבועות בנפאל, לפני חודש וחצי הייתי באסם, במגליה, ותמיד הרגשתי כאילו אני בא the second home. וחלק מזה זה בגלל האווירה הרוחנית שבמקומות האלו. אתה צריך להיות עם אנטנות כדי לחוש את הדבר הזה. I want to express my deep appreciation. I already said affection, but more than affection, appreciation to your teachers, your gurus, who have directed their life to you. To open you to a world and an understanding and the refashioning of yourselves. Great masters were able to take a block of stone or a piece of wood and carve it and turn it into a statue. Not a living statue, but still when you look at the works of Michelangelo, Leonardo, their statues, there is a certain life in them. They took something which was dormant, and they turned it into something that was living. A different type of רגע, תרגם רק מה שאמרת. ברשותך אני אתרגם את מה שאמרת לעברית, או שאת... כן, רק את מה שאמרת. אוקיי. אני אמרתי אני מתאר לעצמי שאתם הבנתם ביקורו, אבל לא מבינים שם? So, okay, so continue. לא, אני רציתי שהם ביסס. So I think that you have been blessed to have master sculptors who took you in your bare form
and somehow or other succeeded in refashioning you and giving you a new aspect of living in life. And I think you have to be deeply thankful and appreciative that you had this zechut, this merit, to have come into contact, however it came about, with these master teachers, master sages in rabbinic terms, gurus, swamis, acharyas, whichever term you want. I feel deeply grateful to God that I had the zechut to come into contact with such people who gave me an additional understanding of myself, of my beliefs, of my own religion. And there was no need in any way to compromise my own religion, my own religious thoughts, my own religious practices, and nonetheless to encompass in some form or other the sort of Torah that comes ultimately from India. I think I've spoken enough. אתם לא סימנתם משהו. מישהו רוצה לשאול שאלות. הזדמנות. I just want to say, I'm really impressed by your speech, your words. And the reason I'm impressed is because usually in Judaism, they're very, very, very close to other people, religions. Even inside the Judaism, sometimes you do Kabbalah or Zohar, but they're very close, and it looks like you are a bridge connecting in this thing, and it's very impressive. Thank you very much. I think that the reason why many people are, as you said, closed is because they're fearful. They're afraid of seeing other things. There's a natural tendency for people not to change. It's more comfortable not to change. Change is not easy. Change takes energy, it takes courage. Sometimes it takes you to break away from your environment, from your friends, from your family, all sorts of things. It's a difficult thing. It's a step which takes courage. And so people are closed in their own shell. If they were able to break that shell and see what a wonderful world is around them, they would find it very much easier. They would
they were designed to be enriched by the new scenes that open before them. So a person that can overcome the initial fear, for an Orthodox Jew, this is also the case, obviously. Something that looks strange, something that looks alien, something that looks threatening, something that we have been brought up to think that we are the only people that are real monotheists, and that we are the only people that have the ultimate truth. It's not easy to come to an understanding and an appreciation of the fact that there are multiple truths, and that they have authenticity. I like to quote a Catholic priest who later in his life discovered that he was an Indian. I mean, he knew that he was Indian, but he didn't know anything about Hinduism. His name was Panika. And he gives a mashal. There's two people, I must have mentioned this in the past, two people are sitting next to each other, next to two adjacent windows. And each of them are looking at the same scenery. And they describe them, what they're seeing through the window. And each one gives a totally different description. Because one person maybe has sharper eyesight, and the sun is falling in a certain direction, and the other one sees the wind moving the leaves, and the rustling of the leaves. So they're describing the same seeing in different words, and they're both speaking the truth. Two different things. Sometimes it's because we only have partial understanding. And again, there's the very famous Buddhist mashal, which you probably all know, of the blind people and the elephant, and each one describes, and they give totally different descriptions. And that's because none of them see the whole. Panika is saying each one sees the same thing, the same whole scene. And nonetheless, they see different things. The thing itself is the same. A sting house is the same. But they see it differently. And they're telling the truth. And it's there too. So there are multiple truths. And these multiple truths have the same degree of authenticity. And different people will express themselves in different ways. But there's something that's frightening, because you don't somehow feel that you are the master of the only truth. And therefore people shut themselves in their shell, look inwardly and not outwardly. And that's one of the things that you can achieve, that you do achieve through your talking practice. We will practice this. No, talking is not that. And I think it's, once again, I think you've been given a wonderful gift by your mentors. And I can never say enough to stress what great thanks you have
You have to express and to feel for those people that brought you to where you are. יש מישהו שרוצה לשאול שאלה? או להגיד דבר. או להגיד משהו. Beforehand, I would request to all of you, each one of you, he said what he said, what he wanted. For that, if you are hurt even by his argument, don't try to frame your mind with anything else. He is as he is. However, you should also have the same state for him. After that, everybody will say, oh, Moses, no, nothing like that, man. Please, it's my request to all. Still kind of based here. There is no, it's your brother. Don't bring this kind of thing. And if it is he is not going to have anything, man. We are begging to him or not for the blessing. This was your obligation you have to do. And for unfortunately, first time I wrote something for getting your both of you to bless them. We all need it. Wow. Might be some English mistakes out there. From this, you think of your time. I can read it out to you, but it's a from Titus. Respected Rabbi, we are honored by your coming. Please accept our gratitude. And also, we beg you, your good self, to kindly bless your children. We shall be grateful forever. Please accept our regards to your beloved wife and to our Shashi. We remain always yours. I can hardly express how much I love this man. That deal in the world is here once every 5 or 10 years. The act is what for mine. My fatty one. And I have the deepest respect for him. What's thinking for that? How can I take that me? Yes, and I accept. You don't want some. אני עוד אנשים שעשו לי שם. מי רצה עוד לשאול שאלה מסוימת? What I feel when I heard of my talking, each time that we go to Varanasi, they usually say that we are coming back better Jews. So if you are the model for the Jew, very הרבה זה שם להתנגש לשם. מישהי רצתה לשאול הרב אומרים. כן, גליה. בכל רם, גליה. אני מתרגשת, אני לא יודעת מה אני אצליח להגיד. הראשונה שלי. מאוד מרגש. אני גדלתי במשפחה מאוד חילונית. ואני עם השנים נהיית מאוד דתייה. ואני לא יודעת להסביר שואלים מה בדיוק מהמילה אהובה. בדיוק היום שפתחתי עיניים והמדיטציה וראיתי את חלק פרטי מבפנים, אני נראית ככה. שואלים אותי מה זה דת, אז בשבילי זה דת. זה המהות של הדת, זה נורא גבוה ביותר. אפשר שעות כלה. זה מאוד מרגש לראות במיוחד בתקופה הזאת שיש את הבלבול בין הממסד הדתי דת, ובשבילי זה הדבר הכי יפה בעולם. לבלבל זה משהו ככה פוליטי וחברתי, ומאוד מאוד מרגש לשמוע אותך, לראות את הסוף קל שאתה מסבר, ולשמוע את הפרן, את הכוח מאחורי הפעילים שלך, ואני רוצה להגיד משהו לשאול קוראים.
אני ככה בדעתי הצנועה, אני אומרת, אני למדתי הרבה שנים הידואיזם, סופיון, יש מונח, יש אומרים התאמצות ביהדות, בהינדואיזם זה סדנה, אתה מתאמץ, האל הוא חייב לזכור למרותך, הוא לא יכול להגיד לא. כמו שאני עכשיו מדליקה את המנורה, אני זוכרת שישבתי לפני 20 שנה את שלמה בידרמן, פרופ בידרמן, מלמד הרבה את המיקס של הלטות, ואומר, כשאתה מדליק את המנורה, המנורה נדלקת. צריכים להבין שזאת תפיסת העולם, ופה מלמדים אותנו שדויים וגטים. אני חושבת שאדם יהודי דתי עושה סטגנה, מאוד בוקר שהוא פוקח עיניים, עד אז זה ככה אומר שהוא הולך לישון. אני חושבת שעצם המאמץ הזה, עושה משהו, זה לא משנה מה אני עושה. אדם נוצרי עושה משהו אחד, זה אדם הינדי עושה משהו אחר, אדם יהודי חרדי, וזרם וזה וזה, עושה משהו אחר. כולם עושים משהו, הוא צעד איזשהו כוח. והאל לא יכול, לפי התפיסה הזאת, לפי מה שאני הבנתי, סופי ההודית, האל לא יכול, אתה מייצר אותו באותו רגע. אז אם אני קורא לו, או הוא לא קורא לי, זה לא משנה. יש לנו קריאה משותפת, אנחנו מתקרבים אחד לשני, זה אנחנו שרפים בחיים, אין לי כזה גבוה מזה. היה לי גם שאלה, האמת שאני אגיד, אני רוצה לשאול אותה. יש לנו בחיים הרבה מאוד, גם כנשים ובכלל, המורים מחויבויות, יש בין אדם לחברו ובין אדם למקום. יש לנו הרבה מחויבויות בין אדם לחברו ובין אדם למקום. ולפעמים זה כאילו מפגש, אני כאן, אז אני לא עניתי לטלפון של מישהו שזקוק לעזרה שלי, ואני פה בשיעור יוגה, איך בוחרים, איך מנתבים, כי הרבה פעמים אתה נופל בזה, ולכל בין אדם לחברו זה כל הזמן. הכי קשה. יש מה שקובי לימד אותי, שרק שבעלי והילדים שלי יגידו לי, השתפרתי, אז אני יודעת שהשתפרתי. שלא נגיד לך מה אמרו. שאת אומרת, אני אמת כל הזמן, ואפשר לברוח מזה, רק אני אוסיף שבפי ההלכה, מצוות שבין אדם לחברו, תמיד קודמים. כתבתי ספר על זה. אני רציתי להוסיף מה בין המאמין והלא מאמין. שוב אני אתן לכם משל. אולי אני אגיד את זה באנגלית. The difference between believer and a non-believer. There was a British philosopher at the middle of the 19th century called John Fulton Wisdom. He gives the following analogy. He came two people sitting next to each other in the middle of a forest, and there's a clearing in the forest. And the one says, it's so orderly. Look, the trees are arranged in such a fashion, and here we have a place where we can sit. But surely there must have been a gardener. And the other says, no, it's wild. These trees are crashing into each other, and there are all sorts of weeds growing. There's obviously no gardener. But these two people are looking at the same thing and coming to opposite conclusions. We look at the same world. Some of them come to an understanding that there must be some
supreme organizing element. And others say, no, it just evolved somehow or other from the Big Bang without any order. And it just turns out that there are human beings with all this ability to understand, etc. Well, What you talk things? Wanting to come with that for acting away, but I see what I should not be, and what I see is not meant for my remember. You see that this visible. Both and Boban with the same mind. We have criticized two different things. Is it a great time? Let's us and taking time. What? it's very difficult for me. I feel I'm in the presence of people who are in many ways spiritually greater than myself. And if any blessing should come upon you, it should come from them and not from me. Nonetheless, I'm obligated to listen and to be obedient to my masters. Each of you will celebrate Hag HaShavuot in their own way. Whether you're religious or secular, whether you're a believer or non-believer. And you'll view it in your own way. I think one of the great blessings that we have is that we've been given the ability to think independently and to come to our own conclusions. Right. It's a gift, I would say, from God. Others would say it's a natural development, but it should be appreciated. Each of you here have devoted a good deal of your life to developing in yourself that element of spirituality which is expressing itself in different ways for different people with different identities. But as I said, I think you're all basically moving in one direction. And you've gone through 49 different stages of exercises, mental, physical, spiritual, in order to reach whatever stage
you have reached. Now, each of you will have their own Shavuot. However you will express it or understand it, there will be something. And it's only a stage, a jumping off step for the next 49 days. As an Orthodox Jew, I believe that our lives are controlled to a certain extent by the Almighty. And I would wish that He will bestow His beneficence upon you all. I'm sure that each of you have their own desires, their own wishes, their own understanding of what they want to achieve. And the gift that is being given to you, and the blessing that I believe you should receive, is that you achieve your own personal goal, and that it should be just another step in an ever-ending ladder towards the unreachable ultimate goal. אני לא שומע. My wife says that I should bless you. I'm not a priest, not a Kohen, but I'm not asking from the priest. I am asking from our elderly blessing from a father, from a father, from some different father as well. Why did that from one person? You should remember. יברך לך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך, יישא השם פניו אליך וישם לכם שלום. May we all be blessed with peace. This is a time of great stress. Peace is what we need. Can we sing a simple?
תודה רבה. שיהיה חג שמח לכולם. שמח. טוב, תודה רבה. And now we need to feed you into the food. כדאי אותך לילה טוב, כל החברים בזום.